שלום לכולם, כאן פידל, איזה כיף שאתם עוד פעם איתי, והיום חבר'ה אנחנו נדבר איך לא על הבטא של בלק אופס קולד וור שהיה לנו בסוף שבוע האחרון. יש לנו כל כך הרבה דברים לדבר עליהם, בין אם זה השינויים בגרפיקות, הסטינגס, שיש שם המון דברים מעניינים שכדאי לשים לב אליהם, ה-FOV שהגיע, אופציית FOV שהגיעה לקונסולות, שזה חדשות מצוינות. אנחנו נדבר כמובן על השיטת ניקוד החדשה, והאם היא יוצרת בעצם אווירת משחק שונה, האם בזכות השיטה הזאת הקמפרים ואפילו, אתם יודעים מה, המרדף אחרי ה-KD הולך להירגע קצת, וחבר'ה, איך לא, אנחנו נדבר גם על ה-SBMM שבבטא בסוף שבוע האחרון עורר דיון אפילו גדול יותר ממה שהוא עורר בסוף שבוע של האלפא. לפני שאנחנו מתחילים, אני רק רוצה להגיד לכם, אם אתם כאן ורואים את הסרטון הזה, כנראה כבר ראיתם סרטון אחד או שתיים שלי, אני רוצה להגיד לכם חבר'ה, אני כאן כדי להישאר. הרעיון שלי בעצם הוא לעדכן אתכם לפחות פעם בשבוע על כל מה שחשוב בעולם ה-Call of Duty. אני גם מכין לכם מדריכים מגניבים, ואני הולך גם להתחיל לדבר על ה-CDL, הליגת ה-Call of Duty המקצוענית. הולך להיות מרתק, ומה אני מבקש מכם חבר'ה? רק לשנייה אחת, תנו לי סאבסקרייב, תלחצו על הלייק, תרשמו בתגובות קצת מה אתם חושבים, ויאללה חבר'ה, בואו, מתחילים. אז זהו הדף של הסטינגס, והאופציה הראשונה שלנו זה בעצם הסנסיטיביטי. בלק אופס קולד וור, האופי, הטבע של המשחק הזה הוא מהיר יותר, אבל עדיין בכל זאת, כרגע התזוזה והמובמנט של האופרטורס היא נוקשת. אני לא יודע אם זה ישתנה או לא, אז מה שנכון כרגע זה לא לפחד לעלות לסנסיטיביטי שהוא גבוה יותר ממה שאתם משחקים בדרך כלל. אני כרגע משחק על 8887, ושכל אחד ישחק טיפה ויראה מה נוח לו, רק כמובן לא לעלות יותר מדי שלא יפגע לכם באקיורסי. ב-ADSים אני רק משנה את ה-iZoom ל-1.20 כדי שהתזוזה שלי בתוך המשקפות של המרקסמנים והסנייפרים יהיה מהיר יותר. וגולת הכותרת, אחד הדברים הכי חשובים וטובים שקרה בבטא הזה זה בעצם שה-FOV הגיע לקונסולות. FOV זה בעצם Field of View. ה-PC יכולים לראות יותר פרטים, כמו שאתם רואים, תמונה יותר נרחבת ב-FOV של 120, וכרגע טרייארק מצאו את הנוסחה כדי שהקונסולות של PS4 ו-Xbox One גם יוכלו ליהנות מ-FOV גבוה יותר. כרגע לא הייתי מעלה את זה יותר מ-95-100, כי זה עלול לאבד פריימים בתוך המשחק, ובמשחק כמו Call of Duty אתם לא רוצים לאבד שום פריים. כמובן שיגיע ה-PS5 וה-Xbox החדש, לא תהיה בעיה ותוכלו לרוץ על 120 בדיוק כמו ה-PC. ועוד אופציה נחמדה זה ה-HUD, שזה בעצם ה-Heads Up Display. אתם שולטים בכל מה שאתם רוצים לראות, מהמפות עד לצלב באמצע, עד לפאוור בר של השחקנים שמשחקים איתכם, לאויבים שלכם, ולהוריד אולי אפילו את המצפן. וככל שתורידו יותר פרטים, ככה תוכלו לעבור ל-FOV גבוה יותר, כי יהיה יותר קל למכשיר לרנדר. זה על הסטינגס. עכשיו אנחנו נדבר קצת על הגרפיקה. ניכר שנוספה עוד שכבת עומק למשחק. זה היה ברור שהבטא ייראה יותר טוב מהאלפא. תראו עכשיו את ההשתקפויות של המים, טיפה יותר עומק, את העשבים, את הרזולוציות. יש שיפור, אבל זה עדיין לא מודרן וורפר. יש לנו עוד זמן עד הפיינל בילד בנובמבר ועד הריליס דייט של המשחק, ואני רוצה לקוות שאנחנו נהנה מגרפיקה טובה יותר. רק הזמן יגיד מה יהיה שם. אגב, אני מאוד רציתי לדבר על המודים החדשים, שזה ה-VIP Escort, שממש נהניתי ממנו, שזה כמו מעין S&D על סטרואידים כזה, ורציתי לדבר גם על ה-Fire Team, שזה בעצם 10 קבוצות של 4, דברים מטורפים, אבל יצא בסוף השבוע הזה לצערי רק את ה-VIP Escort, אז לכן אני אמשיך את הסרטון הזה על המודים בסוף שבוע הבא. אנחנו נמשיך בעצם עם השינויים ועם הדברים שכדאי לדעת על הבטא. הדבר הבא זה הסאונד. אני תאמת הדעה שלי פה שונה מכל שאר היוטיוברים ומכל שאר הפורומים שאני ראיתי. בכל הפורומים הביקורות ממש קטלו את הסאונד, אמרו שזה היה חזק מאוד, בעיקר היריות. יש אנשים שאמרו שזה כאב להם באוזניים. לי זה לא כל כך הפריע, רק בנשק צלפים זה היה לי ממש ממש חזק, אבל לדעתי רוב האנשים פספסו פה את הנקודה. יש פה דיוק בסאונד ברמה מאוד מאוד גבוהה, זה הרשים אותי ממש. זה בעצם עוד כלי שנתן לי להתמצות בשטח וממש עזר לי. הצעדים היו מאוד מדויקים, הירי אני ממש הבנתי מאיפה יורים עליי, זה מעין עורר לי את חוש השמיעה והפך אותו לחוש מאוד משמעותי במשחק. אני מאוד אוהב את זה. ברור שצריך פה לעשות בלנסינג והרבה, אבל לפי דעתי הכיוון של הסאונד הוא כיוון טוב מאוד.
ועכשיו אחת הנקודות החשובות של הסרטון שמאוד רציתי לדבר על זה איתכם, וזה, אני חושב שטרייארק ניסו לשנות את התפיסת משחק שלנו. אתם בטח שמתם לב שהשיטת הניקוד פה היא שונה בשני היבטים. קודם כל, הסקור סטריק זה סקור סטריק וזה לא קיל סטריק. אתם לא חייבים להרוג באופן רצוף כדי לקבל את ה-UAV, את המסוקים, את כל הבלגן הזה, וזה בעצם גורם לאנשים פחות להתקמפר, הם לא מפחדים למות, זה מוציא אנשים החוצה כי הם מבינים שהם יכולים למות ועדיין לזכות בדברים האלה. ועוד דבר, השיטת ניקוד של every assist counts as a kill, זאת אומרת גם אם עשית assist זה נחשב בסופו של דבר להריגה שלך, פתאום כל הלחץ של כולם על ה-KD טיפה נרגע. ועוד דבר זה שה-OBJ, הנקודות על האובייקטים, אם אתם בדומיניישן תופסים דגלים, לוקחים בקיל קונפרם את התגיות, נותן לכם יותר ניקוד. כל הדברים האלה ביחד, אני חושב שזה צעדים מאוד חכמים. לאחד, לשחרר אנשים מהלחץ של ה-KD, זה גורם לאנשים לשחק פתוח יותר, לשחק יותר על האובג'קטיב, זה גורם לאנשים פחות להתקמפר, כי אין למה, אתה יכול למות ועדיין להשיג ניקוד טוב, ואני חושב שזה דרך מאוד חכמה לשחרר את המשחק, לשחרר את הלחץ ולהתחיל לרוץ על המגרש. אני חושב שזה צעד מעולה. תרשמו לי בקומנטס מה אתם חושבים, כי זה שונה לגמרי ממודרן וורפר, זה ישנה את תפיסת המשחק. תכתבו לי למטה איפה העמדה שלכם בעניין הזה. הדבר הבא שאני הולך לדבר איתכם חבר'ה זה המוקש הכי גדול בקשר למעבר של שחקנים ממודרן וורפר לבלק אופס קולד וור, וזה המובמנט. תראו, אני מאוד שמח על דבר אחד שהם עשו. אתה יכול לעשות סלייד קנסלינג, אתה יכול לעשות בוני הופ, אתה יכול לקפוץ מעבר לפינות, אבל אתה לא תשבור מצלמות יותר, אתה לא תעשה אביוז לשיטת משחק. התנועה שלך תהיה מהירה יותר, אתה תיראה מקצוען יותר, אבל אתה לא תשתמש בבאג בעצם של המערכת, ואני חושב שזה צעד נכון, אבל עדיין התזוזה פה היא כבדה יותר, התזוזה פה לא מהירה, התגובות לא כמו שהיו במודרן וורפר, וזה בעצם לשנות נדבך כל כך בסיסי במשחק. זה כמו ללמוד ללכת מחדש, ואני חושב שיהיה קשה להרבה אנשים להתרגל לתזוזה בבלק אופס קולד וור, ומעניין מאוד לראות מה יהיה התגובה של הקהילה שהמשחק ישתחרר כמו הבטא בסוף שבוע הבא, שיהיה פתוח לכולם, גם ל-PC וגם לאקסבוקס, ולראות בעצם את התגובות. ואני מקווה מאוד שזה לא יפגע בכמות האנשים שתמשיך ממודרן וורפר לבלק אופס קולד וור. עוד כמה עדכונים קטנים לפני שאנחנו מסיימים בכל העניין של הצלפים. השחקני שלטים, קונטרולרס בקונסולות בעצם, הם קיבלו באפים aim assist, כדי לצמצם את הפערים מול שחקני ה-PC, אבל הצלפים קיבלו נרף בעניין של הקטלניות של הירי. אני חושב שמי שטיפה יותר מהממוצע בתור מרקסמן או צלף מאוד ייהנה מהמשחק הזה. עדיין, אני אף פעם לא הייתי צלף ומרקסמן יותר מדי מוכשר, אבל מי שאוהב את זה, אתם הולכים לקבל פה מתנה, אני חושב הולך להיות כיף. ואנחנו ניגע בעוד נקודה רעה מאוד חבר'ה, ואני העליתי על זה שאלה בסרטון הקודם של האלפא, אם בעצם לא מפרקים את הלובי, איך ה-SBMM נכנס לתוקף? לא הבנתי בדיוק איך זה קורה. וחבר'ה, אחד הדברים הכי טובים שקרו באלפא, שנשארנו בלובי ויכולנו להישאר עם שחקנים, אם אתם משחקים S&D, או אפילו אם הפסדתם למישהו בלובי, ואתם ממש רוצים להתנקם, ואתם מדברים במיקרופון, ואתה אומר לו, חכה, תישאר בלובי למשחק הבא. לקחו לנו את זה במודרן וורפר, והחזירו את זה באלפא, אבל משום מה, בבטא זה נעלם, וזה לא משום מה, זה בגלל ה-SBMM. יש המון תגובות נרגזות מכל השחקני ה-CDL המובילים בעניין הזה, ואני אדבר על זה בסרטון של הסוף שבוע הבא ביחד עם המודס החדשים, אז לא לפספס, אבל כן, זה משהו שבייס אותי מאוד. עוד דבר קטן, כמו שאמרתי וקיוויתי שיהיה בסרטון האחרון שעשיתי על האלפא, קיוויתי שיהיה בעצם נרף לטנקים, והטנקים באמת קיבלו נרף. אם אתם עכשיו תשלחו עליהם C4 או לנשרים, תפוצצו אותם ביתר קלות. הנהיגה שם לא נוחה לדעתי. ועוד דבר שרציתי לדבר איתכם זה שעליתי על אופנוע, נסעתי מהר כדי במטרה לדרוס אנשים ולא הצלחתי, קצת BS, אבל לא סוף העולם. וזהו, הדבר האחרון שאנחנו נדבר עליו לפני שאנחנו הולכים, אחד הנקודות אור החזקות והטובות ביותר, חבר'ה, תראו מה קורה בגאנסמית.
אחד הדברים שהכי הפריעו לי במודרן וורפר 2019 זה שבעצם אתה לא בדיוק ידעת מה כל attachments נותן לך ולוקח לך. כן היה את הגרף המצחיק הזה למטה, אבל אחד, לא יכולת לבנות על זה, ושתיים, לא באמת הבנת תמיד את הדקויות, את הדברים הקטנים. אז מה היינו עושים? היינו הולכים לאקסקלוסיב אייס, בודקים את הנשק שאנחנו רוצים ללמוד עליו, ולפי זה מחליטים מה לעשות. אבל תראו מה טרייארק עשו. יש לנו פה מידע על כל מה שצריך לדעת על הנשק ועל הטאצ'מנטים, מה ה-fire rates ומה ה-damage ומה עם ה-ADSים ומה קורה בריקול וה-horizontal ריקול ומה כל attachments נותן לנו פלוס ונותן לנו מינוס באחוזים ובמספרים מדויקים. יש עכשיו בדיחה בכל הקהילה של ה-Call of Duty ש-Exclusive Ace אין לו עבודה יותר והוא יוצא לרחובות. קשה לי להאמין עדיין Exclusive Ace, אמרתי לכם כבר בסרטון שלי הקודם שלדעתי הוא היוטיובר הכי טוב בעולם בנושא Call of Duty, הוא ימצא את עצמו גם בשנה הבאה, אבל וואו, איזה יופי טרייארק, זה באמת מכניס אותם לרמת מקצוענות אחרת. זהו פחות או יותר חבר'ה, אני הייתי פידל, אני מאוד מקווה שנהנתם. לא לשכוח לעשות סאבסקרייב, לעשות לייק, תרשמו לי קומנטס. שבוע הבא אני אמשיך עם מה שיהיה בסוף שבוע בטא, בסוף שבוע הבא, ואני אפרט לכם על כל המודים המגניבים החדשים, וגם כן נראה מה התגובות של כל הקהילה על ה-SBMM. כאן פידל, אאוט.